אני גיל שטוב, כיתה דלד, מבית ספר חופים, ואני גולש רוח. איך התחלתי לגלוש? בגיל 5, אבא שלי, גולש רוח, הוא בנה לנו מפרס של שני אנשים, והוא נתן לנו, ועשינו סיבובים, וככה נדלקתי על זה. עכשיו אני גולש בתחרויות בדגם ביק 4, אני סגן אלוף ארץ בגישת רוח. זה הביא לי שינוי בחיים הזה שאני יודע לא לוותר על כל דבר. אני, גם אם אני לא מצליח משהו, אני מנסה אותו שוב פעם ושוב פעם. ואני יודע שגם אם אני לבד, אני יכול. וזה עשות לי שאני גם ממש עצמאי, שאני יכול לעשות כמעט הכל בלי לוותר. שזה ממש כיף, לא לוותר, גם אם נופל לך מפרס 200 פעם, להרים אותו. זה ממש כיף. זה כאילו אתה מנסה משהו, ותוך כדי שאתה מנסה אתה לא מרגיש את זה. זה לא קשה, זה חוויה. לאהוב את הים, התמדה וחוכמה. למה חוכמה? חוכמה בגלל שאם אתה בתחרות, בחמש דקות אתה צריך לזנק, ואתה לא יודע למשל לקחת שעון או דברים, אתה לא תגיע בזמן לזינוק, וככה אתה לא תצליח, כי הזינוק זה זה שנותן לך את כל מה שאתה צריך. הזינוק זה זה שנותן לך את כל התחרות. אוקיי, אז יש לך כל מיני דרכים בעצם, איך בחוכמה, איך להגיע לשלב הזה? אתה צריך לזנק טוב, אתה צריך לדעת לעשות צילום מתי בזמן הנכון, ולא לוותר אף פעם.